שאני שמח אנשים יקרים, משלוח חדש של מרטין, אנחנו אוהבים לשתף אתכם מה אנחנו מקבלים, אז נעשה איזה אופן אפ קטן ביחד. שימון, אתה מוכן? Yeah. מה בקופסה אתה מאמר? גיטרה מטורפת. כן? כן. Yeah. Let's see. אז ככה. כבר טוב, קייס מפורי. נראה את הגיטרה עצמה. Ready? לא מוכן. לא מוכן. לא מוכן. אוקיי. GPC 11E. גיטרה מדהימה. וואי, ריח של העץ. חולה על זה. בוא נראה מה שלומה. לפני שאני מכוון, אני צבר טיפה לרפוי. מכוון אותו. נותן לו קצת מתח. ויש הפין במקום. קורס פיקס. אפשר לחבר. גם טיונר on board שעושה מיוט לסאונד, ואז אני יכול לכוון את הגיטרה. כולם שואלים אותי למה שמו מצלמה על הגיטרה, וזה לא מצלמה. ואז סיימתי לכוון. זהו, תבואו לבקר אותנו, עוד הרבה גיטרות מגניבות הגיעו, עוד הרבה גיטרות בדרך. כנסו לאתר שלנו. See you.